אני רוצה להתבונן ולהתקשר אל המילים, התקשרות פנימית ועמוקה, התקשרות שתעורר אצלנו התפעלות, תעורר את הנפש שלנו, להתפעל ממשמעות המילים. אני מאמין באמונה שלמה שהבורא הוא הנמצא היחידי בעולם, ואין שום מציאות זולתו. בכל העולם, בכל אשר בו, הם רק הארת אור השם. אני מאמין באמונה שלמה שהבורא הוא הנמצא היחידי בעולם, ואין שום מציאות זולתו. בכל העולם וכל אשר בו, הם רק הארת אור השם. נוכל תוך כדי גם לפתח בתוך עצמנו מה משמעות המילים, מה זה אומר מבחינתי, איך זה משפיע על החיים שלי, איך זה מהווה ומגבש מחדש את ההסתכלות שלי על העולם, בכל אשר בו. איך שאני פוגש אותו ביום יום, איך שאני מכיר את העולם. מתוך הרצון הגדול שהדברים יקבלו תוקף, חיזוק וביטוי. אני מאמין באמונה שלמה שהבורא הוא הנמצא היחידי בעולם, ואין שום מציאות זולתו. בכל העולם, בכל אשר בו, הם רק הארת אור השם.